נגמר הסיפור, ועוד שקרים ועוד חרטוטים, זה פשוט לא יאמן הטיפוס, הטיפוס הזה. אלי ציפורי, בוקר טוב אבי. בוקר טוב. טלי גוטליב, עורכת הדין טלי גוטליב, מועמדת במקום, מועמדת באיזה מקום? 25, אבל זה לא מעניין. מעניין, מעניין, מעניין. אני חייבת לספר לכם, כי אני לא יודעת שזה עלה בשידור שלך. שבוע שעבר עליתי לאולם, לעדות של קליין. הייתי במחוזי ירושלים, קפצתי רגע. אני רואה את אלי ציפורי עובד שם בחריצות, יושב מאחורי שולחן התובעים, כותב במרץ כל מילה שנאמרת מפיה. היא ברוב חוצפתה מדברת אליו וקוראת לו בדיון ליצן החצר. מה אתם חושבים שהשופטים עושים? כלום ושום דבר. מה אתם חושבים שהתובעים עושים? כלום בשום דבר. אני היחידה, אני חושבת, נכון אלי? נכון, נכון. שקמתי ואמרתי, מה זה, באמת... מה זה, מאיזה חרפה, באיזה חוצפה מדברת ככה לעיתונאי. אבל הזכיחות והיהירות שלה, מעבירים פה את כולם על דעתם, והיחיד שמדווח לכם דיווח אמיתי וכנה, זה אלי ציפורי, ובתור מי שהייתה באולם, אני חייבת לומר לכם, אני אישית התרשמתי, מהיכרות, אני יכולה לומר, היכרות התחילות כמובן, פלדמן, אב בית הדין, שהיא מתייחסת באיזושהי תחושת בוז לעדה. אלי, מתקן אותי אם אני טועה, כך פחות זה נראה לי מהצד. אני לא מ... אני לא מ... מאיך ש... לא... אני חושב על על ההחלטות בסוף. הרי אני לא צריך להיות שופט ולא רוצה להיות עורך דין, ומספיק לי כל המשפחה וכל המשפטנים שמקיפים אותי. אני חושש מאותה מילה אחת שנקראת אבל. הם יגידו שנכון ונכון ונכון, ולא הייתה אלוהי שהוא לפתור בחקרה. לא, אבל זה בקיצור. והכי מפחיד אותי זה לא יושב רותה אלא הברעם הזה, משה ברעם השופט, הוא זה שכאילו, הוא זה שיהיה הראשון, כמו שברדוגו אומר, תהיה כאן הרשעה, ולמרות כל מה שאנחנו חווים. אני חייבת לומר לכם משהו אחד, ותתפסו אותי מצידי במילה. אחד, אנחנו לא יכולים להיות נביאים, וכן, אני יכולה... אף אחד לא מתנבא, אני מעריך, זה הכל, אני יודע איפה אני חי. שנייה, תיתן לי מילה אחת לומר לכם, אני יכולה רק לומר לכם בתור עורך הדין, לא בשום צורה אחרת. בסופו של דבר, בתיק 1000, אני לא מדברת על שאר התיקים, תיק 1000 עוסק בעבירת הפרת אמונים. ואני כל פעם אזכיר לכם את הסעיף הזה שהיסוד העובדתי שבו זה העושה מעשה, עובד ציבור שעושה מעשה שעולה כדי הפרת אמונים, הפוגע בציבור. בכל עדותה של קליין, על שקריה ודבריה, לא עולה דבר וחצי דבר שעולה כדי פגיעה בציבור. עבירת הפרת האמונים לא הוכחה, לא מיני ולא מקצתי, גם אם כל מיני שניסה אומרת אמת. אבל אני רוצה לדעת מה היה אתמול אלי באולם המשפט. הייתה פרסה אחת גדולה, כי זו הייתה, דרך אגב, היום זה היום האחרון של הדליפה, חקירה חוזרת, וכל הדליפמנים יקרקרו סביבה לקראת סוף העדות, היא תגיד שהאמת נר לרגביה, והיא אזרחית למופת, אז בוא נתכונן להצגה הזאת. אבל מה שקרה אתמול זה פרסה אחת גדולה. מי שחקרה אותה זה עורכת הדין נבית נגב, עורכת הדין של נוני מוזס, הוא בא אבי עם 4 פרקליטות. מי? נוני? ארבע או ארבעים? ארבע או ארבעים? לא הבנתי. מה? ארבע או ארבעים? ארבע. ארבע. אני לא ראיתי לשעה אחת של חקירה נגדית שבו נמוזפה נגב על קו חקירה מוזר, ומה היא ניסתה לעשות? פתאום, יחד עם הדס קליין, שאתה רואה את החזית האחידה בינה לבין נוני מוזס, יאיר לפיד דרך גם אדם ועורכת הדין שלו נגב, נוני מוזס, לפי הדברים שצוירו אתמול, הוא מלאך. הוא לא מתראה בידיעות אחרונות עיתונאים, הם לחלוטין עצמאים, הוא לא משתמש בכוח שלו לטובת האינטרסים האישיים שלו, הוא בכלל קורבן. אתה מבין? הוא קורבן. זה לא האיש שהשתמש בציפי ליבני, אתה זוכר, ואיתן כבל, מבובות החוק, כדי לקדם את חוק ישראל היום, שהיה מיטיב איתו רגולטורית במאות מיליוני שקלים. זה לא האיש, יש לנו לא מזכר, מלאך. זה הגלגל המוזר הזה. כן, אבל בגלל זה השופטים לא נתנו לקו חקירה הזה להמשיך, וחקירה שנמשכה בקושי שעה ברבע, וזה אומר את הכל, כי זה קו חקירה הזוי שלא ממילא לא רלוונטי וברמה המשפטית אין לו ערך. אני רק חייבת להזכיר לכם עוד משהו. כשהייתי באולם,
התובע השריע כל הזמן לעמית חדד, הוא מתנגד, אבל לא קוראים לזה התנגדויות, הוא סתם מפריע, כדי אפרופו אגב כך, לתת איזשהו רעיון. מי זה? מי זה התובע הזה? התובע גילדין, התובע גילדין באולם. גילדין? גילדין? גילדין, גילדין. גילדין? כן. גילדין, גילדין. פעם לפועל חיפה שחקן בשם אבא גילדין, לזה? והיה גם עוד את גילדין כדורסלן. עם נון או עם למד? עם למד. למד. אוקיי, אוקיי, למה, כן. רק חייבת לעשות לכם רגע, חייבת לתת לכם הצצה קטנה לתוך האולם במקום הזה. כן. כל רגע קם ומפריע לסנגור. עכשיו תבינו, תובע יכול להתנגד, איזו שמיעה, איזו סברה, כל מיני. אבל הוא לא מתנגד, הוא קורא לזה התנגדות, ובעצם זאת לא התנגדות, הוא רק מפריע. וכל הרעיון של ההפרעה זה כאילו להכניס שאלה קצת קשה ונוקבת לעדה, אז התובע קם, העיר הזה הרע שבעצם מכניסה אגב כך תשובה לפה של העדה, שימו את זה בצד, הגברת העדה יוצאת מהאולם, היא כבר רגילה שיש התנגדות, היא יוצאת דין לעצמה, יוצאת מהאולם, ראיתי את זה בעיניים שלי, מי יוצא אחריה? בואו נחשוב ביחד, בואו, בואו, אז יד גליקמן, שהיא יוצא מהאולם, כשהגברת יוצאת מהאולם, אתם חושבים נגד? כן. כאילו, זה... מה זה, אביאל גליקמן, מה ש... גליקי? גליקי, גליקי, כן. גליקי, אוקיי. היא יוצא לו מהאולם, איך שהעדה יוצאת החוצה. אני מדברת לעצמם, היא אומרת את זה כן, הוא לא יוצא בדיוק לשירותים. הוא יצא בדיוק כשהיא יצאה, יצאה אחריה. ואני אומרת את זה כאן, עוד משהו שרציתי לדבר. נאי, למה אתם מזכירים את הדבר הזה בתוכנית שלי? רגע, זה מה שעוד מה למה? באמת, זה הדבר, תשמעי, מי שצפה בו אתמול, אני צפיתי בהקלטה של חדשות 12, הוא דיבר שם, אני לא זוכר אפילו על מה, הוא דיבר עם הידיים, והוא בקושי מחבר שני משפטים בעברית, והוא נחרד, והוא חרד, והוא... נאי, באמת, זה... עזבו, ש... ואני אגיד לכם, ואני אומר לכם עוד משהו אחד. שמעתי... אבל אני אומרת את זה בזהירות הראויה, אני מאמינה שמי ששמעתי את זה ממנו יום אחד יאמר את זה, שאביה גליקמן היה מקבל מידע מאוד מאוד מסוים מגורמים בפרקליטות, לא בתיק הזה, גם בתיקים אחרים, עם הניסוח הרלוונטי שאותו הם רוצים, ובלבד גם שירשום שמות מסוימים של... טוב, אבל תראי, אין לי בעיה לבקר את... את התופעה הזאת שנקראת בסדר גליקי, אין לי בעיה, אני רק מה זה שמעתי, אין דבר כזה שמעתי, או שאת יודעת טלי, או שאנחנו לא, אבל יש פה מיקרופון פתוח, ואני עם כל העובדה הזו שאני רואה בו תת תרבות ותת רמה של עיתונאי, לדעתי, לגבי העובדות, אז אנחנו צריכים להיות זהירים, מה הוא קיבל, ומה הוא לא קיבל. אבל סליחה, תן לי קרדיט, אבי. תציין. שמעתי את זה. נותן. אתה יודע, הוא פעם... תגידי, טלי, יש אדם שנותן לך יותר קרדיט מאבי רצון? לא, אני רוצה, לא על זה אני מדברת. אני עוסקת כל הזמן, שתדעו לכם, באיסוף מידע. אני כמו קצין אמן, באמת, בקטונתי, אבל ככה אני עושה. יש לי אנשים... בתוך הפרקליטויות ובתוך משטרה שאכפת להם והם נחשונים בין המנדב שמנסים ועוזרים ורוצים לחתור כאן למקום טוב ומתוקן אבל הם לא יכולים לצאת מהשורה כי הם חלק ממערכת והם מספרים לי כל מיני דברים והכל יום אחד יהיה מתועד אבל אני שומעת את הדברים וככה אני יכולה להגיד לכם מה הפרקליט הזה אומר אני לא יודע אם את יודעת אנחנו כבר עם אחד שקרא שכתב ספר שקוראים לו הפיכה, וגם אצלו הכל... אלי ציפורי היום הוא לא רק עיתונאי, הוא סופר שמעלה על הכתב באומץ, עובדות ניחוחן... אלי ציפורי דוסטויבסקי. על טיל על טיל. דבר על אופניו באמת. אלי ציפורי טולסטוי. כן. כן, אלי, בקיצור... כן, מה, אחרון. אחרון. אחד מעדי התביעה הוא פאקר. המשמעות שמישהו עד תביעה, ההגנה לא יכולה לדבר איתו, אבל נודע לתביעה, נודע להגנה, שיכול להיות שפאקר לא יוזמן לעדות. אתם קולטים? אומר עמית חדד לתובע, תגיד לי כבר אם אתה מזמין אותו או לא. התובע ככה צוחק עליו, אומר, יש לי עוד 300 עדים. עכשיו, למה זה קריטי? כי כשאתה מבטר על תביעה, אני יכולה לדבר איתו, לאסוף חומרי הגנה, ולנגח את התזה של התביעה. אבל הפרקליטות פה, בחוסר תושר, ובחוסר תום לב, לא מכריזה על זה שמבטרת על העדות הזו, כדי למנוע מההגנה לאסוף חומרים. ככה תביעה הוגנת לא מתנהגת. טוב, אלי, אתה מפרק. אבי, אתה יודע, רק אתה יודע מה היא אמרה על פאקר? אתה יודע מה היא אמרה על פאקר? שהוא מופרע. האיש המשלם לה 6 שנים שכר מאוד שווה. מה? איש התעדות מטורף ומשוגע. לא מופרע, כי אמרו לי שאמר... מופרע, כן. באמת? מופרע ומטורף, כן. אמרה, אתה שמעת שהיא אומרת את זה? הבאתי תמליל מהחקירה שלה. באמת? יאללה. לא ידעתי מה הולך לקנות המטורף הזה? לזה אתה מתכוון? כן. יואו. כן, הרבה שלך, אתה מדבר אליך ככה, אני רוצה לראות. וואו. זה הדס קליין, זה בדיוק הדס קליין.
טוב, טלי, מקום 25. קודם שבן עצור לעשות תעמולה, אבל בהחלט... תגידי, מה החלק של התוכנית הזה במיקום שלך? סליחה? מה החלק? אתה יודע, קודם כל חלק אדיר, ואני אגיד לך... משפט אחרון, אחרון פה תולים אותי כבר. לתוכנית שלך יש חלק אדיר בשינוי ההיסטוריה. אל תגזימי, אני גם ככה נפוח מרוב חשיבות, ואת מוסיפה לי עכשיו על המגלומניה. זה לא מגלומניה, זה האומץ, זה האומץ לספר את הסיפור כאב. תודה רבה לך, טלי. בהחלט ככה. אלי. אתה אבי רצון, בין התוכניות היחידות שמתעסקות עם המשפט. ולא נפסיק. להעביר את המידע לסיפור. אוקיי, רק תודה רבה לכם. יום טוב. ביי ביי, טלי, אלי. רק דבר אחד בעינה שלא מפריע לגליק על הסיפור, לא עיתונאי מבחינתי, גליקי. אבל כשאני שומע אותו, כי אני צריך לצורך העבודה, הדבר שהכי הרבה מפריע לי זה העברית הכל כך ענייה שלו, שיפסיק לצבוע ספרים ויתחיל לקרוא ספרים. רדיו גלי ישראל ורשת